בראש, מברשת השיניים הראשונה בעולם שמצחצחת לגמרי לבד, עם עיצוב של 360 מעלות ו48,000 רטיטות לדקה. הפיתוח הישראלי הזה מבטיח ניקוי מלא של הפה. הוא מכסה את כל האזורים שהמברשת הרגילה שלכם פשוט לא יכולה להגיע אליהם, וכל זה רק ב-30 שניות. אבל זה לא הכל. המברשת הזאת מעוצבת בצורה מיוחדת שנועדה לשפר את בריאות הפה שלכם בצורה מהירה ויעילה. היא משתמשת בטכנולוגיית רטט חשמלית, שמשפרת את זרימת הדם ושומרת על החניכיים שלך בריאות וחזקות. בנוסף, יש למברשת טכנולוגיית אור קרה, שמלבינה את השיניים שלכם לאורך זמן, מסירה כתמים מבלי לפגוע בהם העיל, והופכת את החיוך שלכם ללבן וזוהר עם התמדה בצחצוח. אנחנו מאמינים שבריאות הפה זה אחד הדברים הכי חשובים שיש, אבל זה לא צריך להיות כואב, יקר או פשוט לא נוח. בדיוק בגלל זה פיתחנו את סמארט בראש. נסו אותה בעצמכם עם 40% הנחה ו4 מתנות בכל הזמנה לזמן מוגבל.